בום! הנה, אתה מפקיד לרדת. איך אני זוכר פה, פה תמיד היינו נתקעים בעצים בגלל כל הקפיצות האלה. פה היינו יורדים ימינה עכשיו, לחוף. יאללה, וואו, עכשיו הם עשו שזה יישא ממש לאט. וואו, אם זה כבר מודיע הרשת. בואו, בואו. מה? כמה אני חופר? בסדר. אני אשרח את זה. אני אשרח את זה. איך אני אשרח את זה? אתה רוצה לקחת סרטל או משהו? תזרח, אני אשרח. אם תלך ימין אתה חבר זה אפשר לומר אוי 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 נחל עד חייבים להוריד את זה לא, אני לא חייב את זה זה חברה שאתם לא תוצאים עליהם אבל אנחנו נזבח וואו אני הייתי עורר לידו, לא יודע מה הייתי חד חדש, לא חד חדש What the fuck? איפה? ירו על הגג, על הגג. רק תרימון. רימון. וואו. יורה למש. וואו. אי אפשר לראות איך השיחים האלה, כמו של האמבי. תן לו ברפ... קיצור, תמשיכו, יש עליי אוהב משינגנר. עליי, על הגופה שלי, הסתכלו איי במפה. יש שתיים, לא נכון. הנה, יש שם עוד אחד, איפה שהריתם יש שם עוד אחד. יש שם עוד אחד. אנחנו הולך להגיש את זה נראה לי הנה יש שם עוד אחד יש שם עוד אחד נו על הכך שהלך קצת שלך זה שמאל ירד יש עוד אחד הוא עליי על הכך שהוא קורא חומה אני אתן איפה פסייקו? דס, תקל, תקל עוד מה אתה אמור להיות בחומה שאתה תעבור הנה, הנה, הוא בא אליך הנה, טוב ירד יופי, עכשיו בוא אליי כי? כן, לפי מה שאני רואה, כן בוא אופס בוא אליי באמת? בוא אליי שקט, בוא! רגע, אבל מה... בסדר, נו, אבל אני... יש לי כבר דם מטורף.